בבקשה. תודה על ההזמנה ועל הדיון החשוב הזה, ואני מאוד שמח שתהילה פרסה את המצע התיאורטי העמוק לפניי, מה שמאפשר לי להתעסק בדברים יותר שטחיים ופשוטים להבנה וקרובים אל העין. קיבלתי את כל הביקורת. לא, הפוך. לקחת ממני עול גדול שלא הייתי עומד בו ממילא. ואני חושב שבבואנו לנסות לפתור את הבעיה שאת מציגה עם תכנים שנוצרים את הבינה מלאכותית, אנחנו בעצם מנסים לשים דובדבן על קצפת העלוגה שלא קיימת. אין לנו בכלל את כל המערך שדורש את ההתייחסות שאת רוצה. זה ביטוי מצוין, אני בעצם מתעסקת באיזה פינה כשאין לנו את השלד. אין את השלד, אין כלום. אין חבילת הגנה דיגיטלית בסטארט-אפ ניישן, שהיא כבר גם לא סטארט-אפ ניישן, נכון? אז אני רוצה בדקה לשים את כבר מעבר לסטארט-אפ ניישן. אני רוצה בדקה לסרטט את העוגה החסרה. נכון. והנה דבר שגילינו בשבועיים האחרונים, בחודשיים האחרונים. זה, שימו לב לאיש הזה. يا أهلنا في الضفة الشوارع شوارعكم والبلاد بلادكم والمستوطنات دونكم. האיש הזה, קוראים לו תמים אל ברגותי. נהג המונית שהביא אותי לכאן, מכיר אותו. הסרטון הזה קורא לערביי ישראל והגדה להרים נשק ולצאת להתנגדות מזוינת נגד מדינת ישראל. הוא רץ כבר חודשיים בפייסבוק ובאינסטגרם, על אף אין סוף התראות, נהנה כבר מיותר מ2 מיליון צפיות רק בפייסבוק. מי הם 2 מיליון אנשים שצפו בו? הוא לא רק קורא לערביי ישראל להרים נשק ולצאת לרחוב נגד היהודים, הוא מאיים עליהם, אם לא תעשו את זה, אנחנו נבוא איתכם חשבון בסוף המערכה הזאת, כי אתם בוגדים. הסתה לאלימות פר אקסלנס. כל ההתראות וכל הדיווחים לא הועילו. לא הועילו, אבל יש כאן פעילות שהיא לא חוקית. אני, למיטב הבנתי, היא עולה כדי הסתה. את הסרטון הזה אני לא יכול לשדר בטלוויזיה, בטח לא כפשוטו. אסור לי, זו הסתה לאלימות. ואני לא מבין מדוע מול אזרחים ישראלים, לכל גוף תקשורת שכפוף לחוק הישראלי אסור לשדר את זה, ואילו לפייסבוק בישראל ולאינסטגרם בישראל שכפופות למטה שהנציג שלה נמצא כאן, מותר. איפה מדינת ישראל? איפה הריבונות שלה? איפה המשילות שלה? אלה לא בעיות חדשות, אלה בעיות שלא פתרנו כבר יותר מ-15 שנה. לפני שנתיים פייסבוק ענתה לטענות דומות ואמרה שיש לה כלי בינה מלאכותית, לא רק אלה שמפיצים את התכנים, אלא גם אלה שאחראים להסיר. אתם יודעים בכמה מהמקרים כלי הבינה המלאכותית של מייקרוסופט טועים בהסרת תוכן שקשור בטרור? לפי הטיעון שלה, 77%. 77% טעות. הטעות היא בעיקר באזורי ישראל מלפני שנתיים, חמאס וחיזבאללה, שארצות הברית ואנחנו מגדירים כטרור, אבל בחלק מאזורי המזרח התיכון הם דווקא ארגונים בסדר גמור. את מי פייסבוק אין חוסמת? אותנו, אזרחי ישראל. אנחנו בחודשיים וחצי האחרונים, כל אזרח ישראלי שנמצא בפייסבוק יודע שפתאום החשיפה שלו ירדה דרמטית, בלי הסברים, בלי מענה לפניות, לא של עיתונאים, לא של אף אחד. כלומר, הכל שלנו, להוציא אותו, את ההסברים, את ההגנה, את הצד שכנגד, משום מה נחסם, לתחושתי ב-99%, אבל אני לא יודע, כי אף אחד לא מספר לי. טוויטר אגב, כל כך מצפצפים למדינת ישראל, שהם אפילו לא באים לדיון הזה כשמזמינים אותם, הם גם לא עונים לאף אחד, לא לבקשות, למה הסרתם, לא הסרתם, אתם עומדים בחוק, הם גם לא עונים לפרקליטות כשהיא מבקשת להסיר חומרים, לא עושים, אנחנו אפס עבורם. כי אין באמת שום סמכות חוקית לבוא ולפנות אליהם מעבר לבקש טובות. גם אין להם עובדים בישראל. אוקיי, אבל הם משפיעים על הלך הרוח כאן, ואתה יודע מצוין. זה עדיין לא משנה, אפשר לנסח חקיקה שתחייב את החברה לעשות דברים מסוימים, ועדיין יהיה לזה תוקף. עכשיו תראו, גם אם פיזית לא נמצאים בישראל, אנחנו לא בעולם כזה כבר. בשבועות האחרונים יצאו דיווחים מהפרקליטות, שלפיה פייסבוק ואינסטגרם ויוטיוב מסירים 80-90% מהבקשות, שזה נשמע נורא יפה. א', למה לא 100? כשהפרקליטות פונה אליי, אני צריך להסיר. אין ויכוח. שנית, כל הבקשות הללו זה אלפים, עשרות אלפים. זוהי טיפה בים. זה לא אומר שום דבר, ראיתם מה נשאר. הסתה ברורה ואפקטיבית לאלימות. למה יש להם שיקול דעת? מדוע החוק הישראלי לא חל עליהם? איך מכפיפים אותם לחוק הישראלי כל כך פשוט? יש צו, תענה לו נקודה. מדינת חוק. ואנחנו צריכים לדרוש, והגיע הזמן, תהילה הזכיר את ההסדרה האירופית, היא כוללת שקיפות של מנגנון הסינון. יש לכם מנגנון סינון? אגב, זוהי מכונת הכסף שלכם. החברות הללו, חלקן נמצאות כאן, עושות מיליארדים בישראל מהמכונות שלהן להפצת תוכן ולסינונו. מן הראוי שאנחנו נוכל לפקח עליה, או לפחות להיות שותפים בקביעת הסטנדרטים, מה עובר, מה מופץ, מה מסונן. באירופה זה כבר קורה. אני מקצר,
שם הפלטפורמות, אותן פלטפורמות באירופה כבר חייבות להסיר תוכן עם קבלת צו, להיות בקשר עם הרשויות, להיענות לבקשות, מדי שנה להראות מה הסרנו, את מי השענו, מה הסתרנו, לדווח על פעילות לא חוקית, ולחשוף, לתת שקיפות למנגנון שמחליט מה יכול להישאר ומה לרדת. הדבר הזה צריך להיות קשור למערכת החוק שלנו. ועוד מילה על טוויטר, אני באמת לא הבנתי איך ייתכן שבטוויטר, הזכרתם קודם, אחיה הזכיר את ג'קסון הינקל, באמת נאו-נאצי, מהגרוע שאפשר לדמיין, השקרים שהוא מפיץ שם הם פשוט חסרי אחריות וחסרי חשבון. ואז הגיע לכאן אילון מאסק, והוא מתקבל בשטיח אדום, וחיבוקים ולחיציות ידיים ופוטו-אופ. ומראים לו ומסבירים לו, וזה היה מאוד חשוב שלקחו אותו לכפר עזה והראו לו מה בדיוק קרה כאן ב7 באוקטובר, אבל אף מילה לא אמר לו ראש הממשלה על התוכן האנטישמי שבטוויטר הוא הגרוע אקס היום. הוא הגרוע מכל הפלטפורמות בעולם, בפקטור של פי כמה מאות, יותר גרוע מכל מקום אחר. אף מילה. נשיא המדינה אמר לו מילה קטנה. וניסים וטורי, חבר הכנסת ניסים וטורי, שכמה ימים קודם הושעה מטוויטר, פגש את אילון מאסק פה במסדרון, ובמקום להגיד לו, אדוני, תסיר תוכן אנטישמי ומסית לאלימות, הוא דרש ממנו סלפי. אנחנו לא קרובים בכלל להתמודד עם הבעיה הזאת. תודה רבה, אני חושבת שאתה מאוד צודק. זו גם הסיבה שאתה יודע, ועדה כזו שדי יצרתי את הנושאים השגרתיים שלה, חשבתי שדווקא באמצע הימים האלה לא יעלה על הדעת שהנושא הזה כל כך מופקר במדינה.